חג החירות שנחוג בימים אלו הוא זמן מצוין להתייחס לחופש אשר כולנו שואפים לממש. ג'ורדן רומרו, צעיר אמריקאי בן 14, החליט לקחת את החירות הזאת צעד אחד קדימה, או למעלה ליתר דיוק, כשביקש להיות האדם הצעיר ביותר שיעפיל לפסגת האברסט. ולמרות שרבים חשבו שמדובר במעשה לא אחראי, רומרו עמד המשימה. בכל זאת, קוראים לו ג'ורדן. כנראה כשהחלום הוא כל כך חזק, גם הביצוע הבלתי נתפס הופך לאפשרי. ולכל מי שחולם לטפס לפסגות המושלגות, קחו עצה אחת מאיתנו. תתחילו בחרמון. שא את עיניך מעלה, שמע איך לוחש הרוח הלילה, שים את ידך ביד הענן, ובקש חלום קטן. שלום לכם. תוכנית שנייה לעונה של יש לי חלום יוצאת לדרך, ואיתה כמה סיפורים כמו תמיד המשלבים גם כוח פיזי וגם כוח רצון. הישראלי הראשון שהניף את דגל ישראל על פסגת ההר הגבוה בעולם, המטפס דורון הראל, יהיה כאן, ייתן כמה טיפים על טיפוס לראובן מצפת, שמנסה גם הוא ללמוד איך למשוך את עצמו במעלה ההר. מתנאל מירושלים יחזיר אותנו לקרקע ויספר לנו על אהבתו להתעמלות ואקרובטיקה, ואם תמיד עניין אתכם מה כדאי לשים בסנדוויץ' כשהולכים ליום אימונים, איילת ויינשטיין, התזונאית של מיטב ספורטאינו האולימפיים, תנסה לצייד אותנו בתשובות. בראש ובראשונה על הסיפור של ראובן נייט שחי על הקצה. הוא נע בין העולם החרדי שבו גדל לפסגות אותנו מנסה לכבוש מדי יום. מילה אחת משותפת לשני הקצוות, הדרך, או אם להשתמש במילים של אמא של ראובן, דרך ארץ. כמה זה קשה? אין לזה סוף. הכי קשה זה יהיה, זה תקרה מזכוכית שמישהו שופך על זה שמן. זה לא נגמר. כששאלו את אדמונד הלרי, האדם הראשון שהגיע לפסגת האברסט, מדוע הוא טיפס על ההר הגבוה בעולם, הלרי ענה, מכיוון שהוא היה שם. תשובה פשוטה למשימה שעד 1953 הייתה בלתי אפשרית. כששאלתי את ראובן נייט מדוע הוא בחר בספורט הזה, התשובה שלו הייתה פשוטה הרבה יותר. אני אוהב את זה, פשוט אוהב את זה, יותר מכל מה שאני עושה. בישראל מטפסים על צוקים באופן ספורטיבי עוד מלפני קום המדינה. אתרי טיפוס לא חסרים, והישראלים, איך לומר, אוהבים לחיות על הקצה, במיוחד אם יש ממנו נוף יפה. האתגר הוא לא רק להגיע לפסגה, אלא גם להתגבר על הדרך הקשה שיש באמצע. אתה מגיע למעלה, סיימת מסלול, אם זה מסלול קשה אז על הכיפק, עשית מה שהיית צריך לעשות. המשפחה של ראובן עלתה לישראל מארצות הברית לפני 18 שנה והתמקמה בצפת. We have 8 children, 5 of whom are married. We just had our 15th grandchild. בספורט שראובן בחר נדרש אומץ לב יוצא דופן. אומץ לב שמלווה את בחירותיו לאורך כל הדרך. Reuben's decided not to be religious, which is fine with us, as long as he's a mensch, which he basically is. There are certain things you have to do whether you're religious or not, and that's derech eretz, and Reuben definitely has it. We're very proud of him. Climbing is a very individual type of thing where you have to really push yourself personally, and I feel that's very good for him because he's disciplined himself, you know, self-discipline, that I have to finish it, I have to do it, you know. בין הבית הדתי והעולם החילוני קיים פער גדול שיכול לבלבל כל נער בגיל ההתבגרות. כדי לגשר על הפער, לקבל ייעוץ ותמיכה, ראובן הולך למרכז הפוך על הפוך בצפת. מה שמיוחד כאן זה שתחת הקורת גג המאוד קטנה של ההפוך מגיעים גם נוער שבא מבית חרדי, כמו ראובן, גם נוער דתי-לאומי, נערים ערביים מוסלמים שככה כאן מ-48, נערים חילונים, ואין מישהו שהוא שונה, הם מקבלים אחד את השני. אני אוהב להיות פה, אני מאוד אוהב את הצוות, אוקיי? אני מאוד אוהב את הצוות של המקום. It's a relatively good place for teens to hang out. It keeps kids off the street, just hanging out and doing nothing other than, you know,
maybe getting into trouble. מרכז הפוך עבור ראובן, אני חושבת שהוא סוג של בית שני. האתגר הבא של ראובן הוא הצבא, וגם שם יש לו שאיפות גבוהות. שייטת. השאיפה שלי. I think he's really going to go far in life because when he decides he wants something, he does it. ומה לגבי טיפוס הצוקים? יש הרבה מקומות בעולם ממש יפים. השאיפה שלי לפחות היא להגיע לרמות יותר גבוהות שנוכל לטפס במקומות האלה. יש לך איזה מקום ספציפי בעולם? לטפס את ה-K2, זה השני הכי גבוה, והוא יותר קשה מאברסט. אז שוב שלום דורון ושלום ראובן. תגיד, איך בכלל הגעת לטיפוס, ראובן? דרך אחי הגדול, הוא מטפס כבר בערך 6 שנים. לקחתי לטפס איתו כמה פעמים וממש התמכרתי לזה, פעם לפעם, עד שהחלטתי שאני אקנה לעצמי ציוד והתחיל לטפס. יש לי פרטנר מצפת, אני יוצא איתו כמה פעמים בשבוע. ואתה מת על זה? כן, חולה על זה. אתה מכיר את דורון הראל? לא, אבל שמעתי עליו. דורון, קשה לי, אתה יודע, לפרוס כאן את כל הרזומה שלך, רק אני אגיד שביקרת בכל הפסגות הגבוהות על אמת בעולם, נכון? ביקרתי בהרבה מאוד פסגות, עשיתי מה שנקרא מסע 7 הפסגות, שזה הפסגה הכי גבוהה בכל יבשת. אבל כמעט כל הפסגות הגבוהות בעולם נמצאות באסיה, ושם לא טיפסתי. למשל על ה-K2, שראובן אמר שהוא רוצה לטפס, לא טיפסתי. תסביר לנו מה זה ה-K2 באמת. אולי ראובן יסביר לנו מה זה ה-K2, איפה זה... אתה לא זוכר בדיוק איפה זה? שדורון יסביר... K2 זה בפקיסטן, אז כך שלי יש תירוץ למה לא נסעתי, אבל אני מבין שראובן אולי עם פספורט אמריקאי, הוא יכול בהחלט לנסוע. אבל אם הוא יהיה בשייטת, אולי גם לא זה יהיה קשה. גם אני שירתתי בצבא. אנחנו מטפסי הרים לא זוכים לכבוד של ספורטאים מצטיינים. לא, דווקא אני מתכוונת במקום הפוך. אתה היית, אם אני לא טועה, בסיירת מטכ"ל, נכון? נכון, נכון. תראה, זה משהו מין משותף כזה, זה סוג של אנשים שאוהבים לקחת עצמם עד הקצה גם במובנים האלה כנראה. אתם, אנשים. כמו כל ספורט, זה שילוב של ראש וגוף. אף אחד לא יכול להיות כדורגלן נהדר או אצן נהדר אם הוא לא חזק בראש. זה חלק גדול מאוד ממה שמניע אותנו. זה אם אתה מחליט משהו ואתה הולך על זה. שזה יהיה אברסט או K2 או כל דבר אחר. בסך הכל, כרגע עד ה-K2 יש לך זמן. אתה כובש פסגות לאט לאט כאן. ההרגשה אבל שאתה מגיע לקצה. מאוד מאוד טובה, אתה כל הזמן מפתח יותר סיבולת ועולה ברמה, וזה לא מפסיק. כל פעם עוד ועוד ועוד. אתה יודע שאנחנו מרבים לראות בני נוער שמתעסקים כדורסל, כדורגל, לא כך בטיפוס הרים. בכל זאת זה תפס אותך. כן, קודם כל זה, אפשר להגיד, זה משהו שאפשר לפרק איתו הרבה אנרגיות. אוקיי, זה והרבה פעמים גם הרבה חשיבה, לדעת לפתור מכל מיני בעיות, ואני פשוט אוהב את זה. צריך להתרכז, נכון? זה גם, זה משהו שצריך להיות מאוד בפוקוס כשעושים אותו. שנייה אחת של, שבריר שנייה של איבוד ריכוז ו... אתה צריך להיות מאוד חד, אתה גם צריך לדעת מתי אפשר לשחרר קצת ומתי אסור לשחרר. אני חושב שבטיפוס הרים גם יש איזשהו אקט של אולי קצת מרד. אני אלך ואני אעשה בכל זאת משהו אחר לגמרי. שונה. שונה, ואתם עדיין תמחאו כפיים. איזשהו גישה... באיזה גיל אתה התחלת לטפס? אני התחלתי אחרי שהשתחררתי מהצבא, בגיל 21. טיפסתי לפני זה פה בארץ קצת על מצוקים, אבל אני התחלתי לאסוף תמונות של הרים שהייתי בן 10. עשיתי רשימות של פסגות, ועשיתי עבודה בגיאוגרפיה, איך מטפסים לפסגת האברסט כשהייתי בכיתה ה'. אז אתה זוכר אולי, כי בסך הכל זה יחסית, אתה יודע, גיל 17, זה גם לפני הצבא. אתה זוכר מה הפעיל אותך אז? מה משך אותך כל כך בדבר הזה? אולי שזה המקום הכי רחוק שאפשר להגיע אליו מגבעתיים. לא יודע, משהו פינטסטי על זה, משהו מהדמיון, כל הזמן הפעיל אותי. אני רק ראיתי את עצמי משתחרר ונוסע על איזשהם מרחבים קסומים של ערים וקרחונים ואגמים ויערות. משהו במרחבים, באינסוף הזה. אתה גם חולם על הפסגות והמרחבים והמקומות שתוכל להגיע אליהם? כן, אבל זה כזה אחרי צבא. שיש עוד זמן, אתה אומר. כן. את הסיפור של ג'ורדן רומרו אתה מכיר? אני מכיר את הסיפור שלו. זה הבחור בן ה-14 ש...
טיפס על האברסט? ראשית, אני כמובן מוריד בפניו את הכובע. הוא עשה באמת הישג יוצא דופן. אם כי חייבים להגיד, קודם כל, לדעתי, הוריו קצת... אני לא הייתי שולח את הילד שלי בן 14 לטפס על האברסט, אני לא חושב שהוא במקום שהוא מסוגל בכלל לשקול את הסיכונים. באברסט היום אתה יכול להקיף את המטפסים בצבא של עוזרים מקומיים, שזה מה שקרה איתו, אז שניים קצת מושכים אותו, ואחד קצת דוחף אותו, והשלישי משה גורר בשבילו, סוחב לו את הבלון חמצן, ומבשלים לו ומנקים לו ומקימים לו את האוהל. יש בזה משהו בעייתי. זה מאבד מהמהות. בדיוק, יש בזה משהו בעייתי, משהו, אבל האברסט זה קורה היום. עדיין, לילד בן 14, לגרור את עצמו בסופו של דבר צעד אחרי צעד למעלה, זה הישג הישג כביר. הישג כביר, אבל אולי מיותר בגיל 14. יכול להיות. יש עוד כמה פסגות לפני האברסט שהוא יכול לעבוד עליהן. בהחלט, אני גם זוכר איזה ילד בן 16 שהיה הראשון שהקיף את העולם בספינה לבד, וזה חצי שנה אחר כך יצאו לו דברים מאוד קשים נגד ההורים שלו. זה גם מוגזם. זה נראה לי קצת צעיר. אפשר לבנות את החיים. ואם אנחנו מדברים על בנייה, מה אתה יכול להגיד לראובן בתהליך הזה? מה שאת אמרת, זה הדבר הכי נכון. זה הדרך וזה בנייה, ואין קיצורי דרך. כל הזמן מתקשרים לי חבר'ה שנורא רוצים לטפס, הם ראו את האברסט אתמול בטרק בנפאל, ועד חנוכה יש להם זמן לטפס עליו. טוב. אתה רואה, אני רואה שאתה מטפס פה, אז זה טוב, ואנחנו, אין קיצורי דרך. ללכת ולעבוד קשה ולטפס על מצוקים, וללכת לאלפים לטפס על ערים נמוכים. בארץ למעשה אפשר לטפס רק על מצוקים, נכון? רק על מצוקים. אני אתמול במקרה עליתי על החרמון, אבל זה שביל הליכה עד לפסגה, אין לנו ערים בארץ, בשום צורה שהיא. רק מצוקים או קירות טיפוס ספורטיביים. האלפים נמצאים פה מעבר לסיבוב, ואין ספק שאם רוצים ללמוד מה שנקרא אלפיניזם, האלפים זה המקום הטוב ביותר ללמוד את זה. ראובן, מה המצוק הכי מרגש שעד היום טיפסת עליו? מצוק יונים. המקום אני מטפס פה די הרבה את האמת. אני מאוד אוהב אותו. מאוד אוהב אותו. השגתי פה הרבה הישגים במקום הזה. היה שם הרבה. טוב מאוד, איפה המקום הכי מרגש שאתה טיפסת אליו? חוץ מהאברסט, שזה הכי גבוה בעולם, זה מובן מאליו שהוא מאוד מרגש, אחרי שאתה יורד למטה, לא לפסגה. לפסגה אתה רוצה לרדת למטה. אני חושב שלטפס באנטארקטיקה, המסע הראשון שעשיתי לאנטארקטיקה הייתה לפעם היחידה שהייתה לי איזו תחושה כזאת של מגלי ארצות של פעם. טוב, אתה בכלל, הבנתי, מאוד אוהב קור. ערים זה קור, ערים זה קור. מקומות שיש בהם קור ושלג, זה הפך לאיזה סוג של התמחות שלך קצת. זה ערים, מה לעשות? זאת אומרת, מעבר לזה שטיפוס מצוקים, אפשר גם לעשות למטה וכשחם, אבל מי שמרים את העיניים למעלה ולערים הגבוהים, קר שם. כן, זה... דורון וראובן, אולי עוד תטפסו ביחד, מי יודע? מי יודע? אל תוותר, אל תוותר. תחליט לאיפה אתה רוצה להגיע, תהיה בפוקוס, ואני רואה שההורים תומכים וזה חשוב. ומי שלא מוותר מגיע. הנחישות מביאה אותנו למעלה, לא הכישרון. הורים מקסימים. דורון הראל, תודה רבה לך שבאת לתוכנית שלנו. היה תענוג. וכדי לסיים את פרק הטיפוס, הנה שאלה בנושא. מאיזו מדינה הגיעה משלחת הטיפוס הראשונה שהפילה לפסגת ה-K2? א', פינלנד, ב', קנדה, ג', ארצות הברית, ד', איטליה. שלחו את האות של התשובה הנכונה כמובן ל-5511, ותוכלו לזכות בארוחה זוגית מתנת. מתנת בנק יהב, המציע חשבון ללא עמלות עובר ושב לכלל ציבור השכירים בישראל. רק לפני 3 חודשים התחיל מתנאל מרחבי להתאמן בהתעמלות ובאקרובטיקה. במהלך האימונים הוא למד את הדבר הכי חשוב בענף, לעשות שימוש נבון בקרקע, כך שתיתן לו את התנופה לדבר שהוא הכי אוהב בעולם, להיות באוויר. אהלן, אני מתנאל מרחבי, בן 17 מירושלים. אני מתעמל קרקע, ברוכים הבאים לעולם שלי. כשאני עושה סלטה אני מרגיש ממש טוב, זה משחרר, זה אין כמו הדבר הזה. לעוף באוויר, אז לנחות, זה אחד הדברים. אני בא להלם פעם בשבוע, יש לי פה חונך, קוראים לו אריק, אחלה בן אדם, בואו נכיר אותו. אהלן.
מה קורה לך בבית ספר? מצוין. אני מכיר את נתנאל כבר בערך 10 חודשים. נתנאל עשה קרבת דרך מאוד רצינית. הוא התפתח מאוד גם מבחינה חברתית, גם מבחינת לימודים. נוצר שם קשר אמיתי ומאוד עמוק. ואני שומעת באמת גם אמונה מלאה של אריק ונתנאל, אמונה עיוורת אפילו במי שהוא ובמה שהוא מסוגל לעשות. רואים שאתה לא יודע לשחק. אני שומע מה שעובר עליו בחיי היום-יום, אם זה התעמלות קרקע, אם זה בבית ספר, אם זה היחסים שלו עם משפחה. הגענו לשכונת גילו בירושלים, השכונה הכי יפה. פה זה הבית שלי, בואו נלך. זה לא דירה ענקית, אבל יש לנו פה הכל, כל מה שאנחנו צריכים. אמא שלי עכשיו לא בבית, היא עובדת ממש קשה בשביל שיהיה לנו הכל, ומפרנסת אותנו ונותנת לנו הכל. אני ממש אוהב אותה. מה אני אעשה? גם אני מכור לפייסבוק הזה. בנות, לא הייתם נותנות לי בלייק? זה המקום שבו אני פורק את כל הרגשות שלי. אולי לא תאמינו, אבל אני התחלתי את ההתאמנות קרקע בדיוק לפני 3 חודשים. למרות שהוא בא עם התניות גופניות מאוד פרועות, מאוד אינטואטיביות, לא ממושמעות, הוא הצליח לעשות זה. הוא הצליח לשים בצד את הזיכרון הגופני שלו ולהפנים טכניקה. ההתעמלות קרקע זה משחרר אותי, זה נותן לי הרגשה טובה, שאני עצבני, שאני כועס על כל מיני דברים. יש פה הרבה מאוד חבר'ה שהתרגולת שלהם בעולם זה שהם נכשלו. הם נכשלו בבית ספר וכבר זרקו אותם מ1000 מקומות, והם באים לפה והם נבחרת. בחרו אותם. המצלמה הייתה צמודה אליי כל היום. עכשיו תנו לי קצת שקט, אני הולך לעשות את מה שאני הכי אוהב. וואו, מתנאל, איזה יופי. תודה. איפה אתה נהנה יותר, עם אריק או בהתעמלות? או שזו שאלה לא הוגנת כל כך? גם וגם. גם וגם. איך אתה מרגיש כשאתה מצליח לבצע אלמנט כזה מסובך? מרגיש טוב. אני 3-4 חודשים שם. על מה אתה עובד עכשיו? איזה אלמנט אתה מנסה להצליח? אני עכשיו עובד על ברגים, על דאבלים. כבר משהו, איזשהו דאבל הצלחת? כן, אני מצליח דאבלים. יפה. כל הכבוד. אלכס שטילוב, מאחוריך. שלום שרית לאופר, נציגת בנק יהב. הצטרפת אלינו, ראית את התמונות, את שני בני הנוער, איך התחושה להשתתף בפרויקט? תחושה מאוד מרגשת. אני חייבת להודות, ואני חייבת להגיד שבנק יהב עם הפנים לקהילה הוא שותף במספר פרויקטים לקידום בני נוער, גם בתחום החינוך, גם בתחום החברה וגם בתחום הספורט. ואני שמחה היום להעניק למתנאל את המלגה בשם קרן יהב אלם, ואני באמת מקווה שהוא ילך בדרכיו של אלכס שטילוב. הלוואי, וגם ראובן כמובן. וגם לראובן, המלגה שלו, ושתלווה אותו בדרך לפסגה. בדיוק. תודה רבה, שרית לאופר, נציגת בנק יהב, תודה רבה לך מתנאל וכמובן לך ראובן, ושיהיה בהצלחה לשניכם. ואם התלבטתם למה באמת משמשת המלגה, לטניסית השולחן איילת קליינרמן יש תשובה מוחצת. הרבה החלטות לקחה איילת במהלך החודשים האחרונים, היא הפסיקה לשחק, התחילה להתנדב. בואו נראה איפה היא נמצאת שנה אחרי. תורמוס ארץ ישראלית, סיפורית מגוונת, שכוון החוף, כל מיני. סיימתי בית ספר, נעשה שנת שירות עכשיו. זה מעבר מאוד חד מלעבור מתלמיד להיות איש צוות, באותו מקום. תמיד אז להתנדב, לעזור, לתרום, באמת כמה שאפשר. המלגה הייתה, איך נגדיר את זה? הייתה מאוד חיונית עבורך. מאוד, מאוד חיונית. שירות הכתבה בדצמבר, אז בינואר נשרף לי הבית. עלה באש. היא הצילה אותי. אז אתה יודע, לא יודעת אם הייתי מצליחה להחזיר את כל הדברים שהיו לי. מה גרם לך לוותר בעצם אולי רגעית על הספורט? הילדים, ולעזור ולתרום, והכפר. כי זה אנשים, וזה פחות אני. ואני, את כמה רגעי תהילה שהיו לי אותם.
אז אחרי הגיע הזמן טיפה אולי לעבור הלאה. לא הרגשתי שמיציתי את זה, את הספורט, ממש לא. זה לא נראה לי בחיים יקרה. אבל בוא נגיד לשנותיי כנערה, מיציתי אותם. אני לא מוותרת על זה. על מה את לא מוותרת? על הספורט, על תנאי שולחן בחיים. בכתבה, אתה לא תמיד יכול לשים לעצמך מראה. שים לך מראה ואתה פתאום גם יכול באמת להעריך את עצמך טיפה יותר. נראה לי שאם אני אמורה להוות דוגמה, אז אני דוגמה טובה. כאן ב"יש לי חלום" אנחנו מנסים גם להרחיב את היריעה ואת הידע שלנו בכל מיני זוויות הקשורות לספורט, ולכן אני רוצה לקבל בברכה את איילת ויינשטיין, התזונאית הראשית של מכון וינגייט. שלום איילת. שלום, חג שמח. אז בוא נתחיל מהדבר הבסיסי, שבו בעצם לכל סוג של ענף ספורט נדרשת תזונה אחרת. את יכולה לכוון אותנו קצת? כן, יש לנו שונות בתזונה לא רק לכל סוג של ענף ספורט, יש הבדל אם מדובר בספורטאית או ספורטאי, מה הגיל של הספורטאי. אם אנחנו ראינו את שני הנערים שהיו לפני כן, אחד שהוא מתאמן, כן. שהענף דורש המון כוח, המון גמישות, הרבה פעמים גם צורך לשמירה על משקל נמוך בכדי לא ליצור עומס על המפרקים. לעומת מטפס הרים שצריך לשרוד לאורך מספר ימים וצריך ליצור מאגרים, יש הבדל איך אנחנו בונים את תוכנית התזונה שלו. בזה אנחנו רוצים ליצור יכולת לשרוד לאורך הזמן, ובהתאם תהיה התזונה. אז בואי נדבר על התזונה. ומה זה אומר? מה זה אומר בדיוק? יש לנו ענפים, אנחנו מכירים את השם הכולל אירובי ואנאירובי. נכון. או דברים שבעיקר ילדים עוסקים בהם, את יודעת, הרבה ענפי כדור, לא... טיפוס הרים זה דווקא ייחודי יחסית. נכון. בארץ. כן. כאשר אנחנו עובדים עם ספורטאי שהוא ספורטאי מתעמל, אנחנו צריכים לבנות בעיקר לבנות תפריט כזה שיקבל את כל הרכיבים הדרושים לו למנוע התכווצויות שריר. זאת אומרת שיהיה בתפריט הרבה מגנזיום, זה הרבה ירק ירוק, אגוזים שקדים, דגנים מלאים, לא דגני בוקר בקופסאות שכתוב עליהם דגנים מלאים, אלא באמת את אותם דגנים מלאים מתוך הארוחה המלאה, הרבה פירות וירקות, ואחד הדברים היותר ייחודיים לענפים שיש בהם עבודה מפרקית, שדרך אגב זה נכון גם לענפי כדור, זה שמירה על אלסטיות של רצועות, והקפדה על חומצות שומן חיוניות, שהרבה פעמים הילדים אומרים, אני אוכל מספיק שמן מהצ'יפס או מדברים כאלה, ופחות... ממש מרימה לי להנחתה, כי אני יושבת וחושבת לעצמי על ההורים שעכשיו מקשיבים לנו, לא רק על הילדים, שהם צריכים גם ללמוד מה לא לתת לילדים, או איך לכוון, שהילדים לא יאכלו יותר מדי ממשהו מסוים. את יודעת, אני יודעת שזה כללי אצבע, אבל עדיין בואי ננסה לעזור להורים. אני חושבת ההורים של ילדים הספורטאים. כן, ספורטאי לא צריך לאכול אחרת בצורה גורפת מאדם רגיל. זאת אומרת, אותם כללים של לאכול הרבה ירקות פירות, לאכול שמן ממקור צומח כמו שמן זית, שמן אבוקדו, אגוזים, שקדים, אותם עקרונות הם עקרונות זהים, רק אותו ספורטאי צריך להקפיד עליהם בהקפדה יתרה. את רואה ספורטאים צעירים במסגרת העבודה שלך, איפה נקודות החולשה שלהם? הג'אנק פוד? המקדונלד? כן. אסור להזכיר. בכלל, המאפים, הנקודות החולשה שלהם, בדרך כלל במתוקים, במאפים, אני חושבת שאי אפשר להגיד לנער צעיר לא לאכול את אותם מזונות בכלל. צריך ללמד אותו מתי לאכול. למשל, אם אתה אוכל בורקס או קורסון ונכנס לאימון, זה פוגע ביכולת השריר להתאושש. אז בוא תאכל את זה איכשהו לא קשור לאימון. תצמצם, כבר מעצם זה שהם יודעים שאסור להם לאכול לפני ואחרי, צמצמנו כמה שעות של חשיפה, אבל באמת יש כמה עבודות שמראות שזה משפיע לרעה על הבנייה של השריר לאחר המאמץ. אז יש כאן איזושהי חשיבות. ואני אגב הזכרתי את מקדונלד, ראוי לציין שהם מאוד משתדלים לשפר את המזון שלהם, צריך להגיד לזכותם. נכון, הוסיפו לפחות צלם. זה פשוט האסוציאציה הראשונה שעלתה לי בראש. יוצא ילד לאימון, כמה שעות, ומה כדאי לצייד אותו? אחת הבעיות הגדולות שלא פעם הם יוצאים מבית הספר ישירות לאימון. ואז הם לא מצליחים לאכול כמו שצריך, וכדאי לצייד אותו הכי פשוט באקלים הישראלי בסנדוויצ'ים.
סנדוויץ' יכול להיות פתרון מצוין, אם הלחם הוא לחם מלא. תלוי מה הוא מכיל, בדיוק. בדיוק, לא לחמניה עם שוקולד, אלא אם הסנדוויץ' הוא מבסיס של לחם מלא. יש בו גבינה או פסטרמה או ביצה או טונה, ואז הוא יכול לאכול גם חלבון וגם פחמימה, ירקות שאפשר לשים בסנדוויץ' או בקופסה. ואת ארוחת הצהריים שאנחנו רגילים בישראל לאכול בצהריים, אפשר לדחות לארוחת סוף אימון, אחרי אימון, כן. כי בדרך כלל הם לא מספיקים לאכול את זה. וגם לא תמיד זה נעים כל כך לאכול ארוחה כבדה כל כך לפני אימון. בדיוק. את יודעת, אנחנו מדברים על ספורטאים צעירים, עכשיו אנחנו מכירים את השוק של התוספים, וספורטאים מבוגרים, כבודם מקומם מונח, ולוקחים תוספים כאלה ואחרים. מה לגבי בני נוער והדבר הטרנדי הזה שנקרא תוספים? בני נוער ותוספים זה סיפור שהפך, מקבל תאוצה וברוב המקרים בלי שום הצדקה. צריך לזכור שכשלוקחים תוסף, מדכאים את היכולת של הגוף לייצר כל מיני רכיבים באופן עצמאי. אם למשל ניקח קריאטין, שאין ספק שספורטאי בוגר באיזשהו שלב יצטרך לקחת קריאטין. אם בן נוער לוקח קריאטין, הוא מדכא את היכולת של הגוף ליצור את הקריאטין. בוא ניתן לו פוטנציאל המרבי. נגיע לאיזושהי נקודה שכבר הגוף לא יודע לעשות התחדשויות וייצור מוגבר. אבל זה בטח לא בגיל העשרה. נכון. ברוב, תראי, גם זה תלוי, הזכרת לפני כן את אלכס שטילוב, זה תלוי באיזה שלב אתה בקריירה הספורטיבית שלך, זה לא רק גיל כרונולוגי, אלא באיזה שלב אתה... כן, אני מניחה שתמיד, כשאת מדברת, אני חושבת על המתעמלות באמת, שמגיעות לשיא קריירה דווקא בגיל צעיר יחסית, אז אני מניחה שבמצבים הקיצוניים יש התייחסות אולי קצת אחרת. נכון, אבל מרבית בני הנוער שעוסקים בפעילות גופנית לא נדרשים לתוספים, הם יכולים לקבל את כל מה שהם מקבלים מהארוחה עצמה, מולטי ויטמין זה סוג של ניתן ליסורי המצפון שלנו, ואז לא מקפידים על החינוך האמיתי, אלא נותנים איזה משהו שאומר לכל אימא טובה, כן. אני נתתי את שלי ולא מעבר. עכשיו, אני לא יודעת אם הטיפ הבא הוא שייך דווקא לספורטאים, הוא בכלל לכלל האוכלוסייה, אבל איך עוברים את הפסח בשלום? הפסח מזמן, אמנם אין לנו עדיין מחקר בישראל, אבל בארצות הברית בתקופה של הקריסמס, חג המולד, מדברים על עלייה של 2-3 קילוגרם לחופשה, ואני חושבת שהעצה הכי טובה, כי אנחנו ברוח ספורטיבית, זה אי אפשר כנראה להתחמק ממאכלי הפסח. ומהארוחות. ומהארוחות המשפחתיות המרובות, אז כדאי לשלב אותן, את הארוחות, בחיק הטבע, ולעשות... קצת פעילות גופנית. להגיע לארוחה עם אחרי פעילות, כבר הרמב"ם אמר, ויש הרבה מחקרים שמראים שכשאנחנו אוכלים אחרי פעילות, ההשפעה על רקמת השומן היא קטנה יותר, אז לפחות תבואו לארוחה עם דופק גבוה ותצאו בשלום. לקחתי את הרעיון בשתי ידיים. איילת, תודה רבה. תודה. עד כאן לערב, מקווים שכל אחד מכם ימצא את הקרקע או את הפסגה שלו. אתם יותר ממוזמנים לשלוח לנו הצעות ותגובות על התוכנית, וכמובן אם אתם רוצים לתת קצת משלכם, ייכנסו לאתר של אלם, תוכלו למצוא את כל מגוון הפרויקטים בהם אפשר להתנדב. אני רוצה להודות לכל מי שהיה כאן הערב, אתם תמשיכו להגשים את החלומות שלכם, להתראה בתוכנית הבאה.